מעלת התפילה מעלה חשובה וגדולה עד מאוד. כל אדם לא יכול לדעת שבתפילה אחת הוא יכול לשנות עולמות. הוא יכול פשוט להפוך את הכרה על פיה. כל הישועות שאדם צריך, תפילה מעומק הלב, משנה הכל. המהרש"א, מי לא מכיר את המהרש"א, אחד ממפרשי התלמוד המוכרים ביסודיים ביותר. המהרש"א יום אחד יוצא מהבית שלו בבוקר לתפילה, הוא מסתכל לכיוון מעלה והוא רואה ענן מוזר. המהרש"א ידע מה טומן בחובו הדבר הזה. אנחנו רואים עננים, לא מבינים יותר מדי. אומר לשמה שלו, בבקשה ממך, ברגע זה אתה הולך לכל יהודי העיירה ואוסף אותם, גברים, נשים וטף, מיד לבית הכנסת. חולים ביחד עם המיטה שלהם לבית כנסת, לא מעניין. מה קרה? ברגע זה. המהרש"א צועד לבית כנסת, תוך מספר דקות כולם מתאספים לתוך בית הכנסת. גברים, נשים, ילדים, חולים, זקנים, כולם מגיעים. המהרש"א סוגר את הדלת של בית הכנסת, נשען עם המקל שלו על הדלת, ומתחיל לקרוא תהילים בהשתפכות הנפש, בבכי קורע לב. כולם איתו. אומר להם המהרש"א, אחי ורעי, כולנו לקרוע את השמיים בתפילה, חס ושלום, גזירה גדולה עומדת להגיע. כולם שומעים את זה, בוקים מהבטן שלהם, מוצאים את התפילה ובוכים, מורידים דמעות כנחל. לאחר כמה דקות, חצי שעה, שעה, הם שומעים רעש המוני בחוץ, הם רואים מהחלונות המונים המונים של גויים עם חרבות בידיים שלהם, מגיעים לכיוון הבתים לבזות אותם ולהרוג בהם. כולם בוכים ורועדים מפחד. אמר שם, תן להם להמשיך להתפלל ולצעוק למרומים. הם מסתובבים שם והם שומעים אותם, צועקים, איפה הם? איפה כולם? מה זה, הם מצביעים לבית הכנסת, הנה, כולם בבית הכנסת מתפעלים שם, חושבים שזה יעזור להם, אה? הם באים לשבור את דלת בית הכנסת, הם לא מצליחים. מה הדבר הזה? מאות מתפרעים, באים לשבור דלת. מה הבעיה לשבור דלת? שתי ביתות נשבר הדלת, הם לא מצליחים. הם אומרים, טוב, בואו נשרוף את הבית הכנסת ביחד עם כולם. מנסים לשרוף את הבית הכנסת, באה רוח חזקה, מכבה להם את האש. מה קורה פה? הביאו תותחנים, לקחו אבנים גדולות, ואומרים, בואו נפרק את הבית הכנסת, תחריף אותו עליהם. הם יורים פגזים, איך שהפגזים מגיעים לכותל בית הכנסת, זה נמרח כמו חימה יורד על הכותל. מה הדבר הזה? הם לא מבינים מה קורה, מפקד החבורה שם אומר, תעצרו, תעצרו. הולך לכיוון דלת בית הכנסת, דופק הדלת, אומר להם, תפתחו לי, תפתחו, אל תדאגו, אני לא עושה לכם שום דבר. המהרש"א אומר להם, תפתחו, הגזרה כבר שרה מעלינו. פותחים את הדלת, המפקד הולך, רואה את הרב יושב, ניגש אליו, מנשק את ידו ואומר לו, כבוד הרב, אתם יכולים להסביר לי מה קורה פה? מה עשיתם? זה פשוט לא נורמלי, לא מציאותי מה שקורה פה. אמר לו הרב, תפילה מעומק הלב, כולנו התפללנו לקדוש ברוך הוא שיציל אותנו מכם. והנה, אתם רואים, הציל אותנו מכם. אומר לו, כבוד הרב, אני נשבע לך ברגע זה שיותר מעול, אף אחד לא יתקרב אליכם, לגוע בכם, להרע לכם. אני אשמור שאף אחד לא יתקרב לפה, מהיום אנחנו שומרים עליכם. תראו רבותיי מה כוח של תפילה. דברים מעל הטבע, פגזים מנסים לשרוף שום דבר. יהודי בתפילה אחת יכול להתפלל על אשתו, על ילדיו, על עצמו, על כל העולם כולו, אבל מעומק הלב. האם שאנחנו מתפעלים, אנחנו באמת חושבים על מילות התפילה או שאנחנו מרחפים ונמצאים במקומות אחרים? אם אנחנו נתפלל מעומק ליבנו על הבעיה, על מה שאנחנו צריכים, על דבר שאנחנו חסרים בו, על דבר שאנחנו רוצים להצליח בו, בוודאי שיתקבל התפילה שלנו. אבל יותר שימת לב במילים, יותר דיבור עם הקדוש ברוך הוא מעומק הלב, באמת, ריבונו של עולם, אני צריך א', ב', ג', בשפה שלנו, בדיבור שלנו, זה אבא שלנו, הוא רוצה אותנו, רוצה רק שנפנה אליו. אם אנחנו נתפלל בצורה כזאת, בוודאי שיתקיימו כל תפילותינו ברצון, והתגשמו כל משאלות ליבנו לטובה.